רק כדי לראות אותך הפועל. זה מזמן ידוע, גם שזה כואב. הפועל אותך אני אוהב. חושב שאני לא נורמלי, הפועל אותך הכואב. פועל בחמרה, בכל זאת ניקח לי בידיים. וכולם לשיר עכשיו. הפועל עולה עולה עולה. לא משנה אם טוב או רע לי, רק אלייך אני בא. או עד אלייך אני בא. דום, פעם כבר. זה הרי שהם עושים אחד לשני, לא? שהם עושים. איך אפשר כל כך לאהוב אותך? איך בכל משחק הלב דופק חזק והוא משתולל? יאללה. אמרתי לכם, אני 8 מ-8 היום. אמות למענך, הפעם לא תהיה לבדך, לא, לא, לא. נה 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 נה, תראה כשיזהיר אותך לבד, מאוהב בך, אין עוד אחת שהיא דומה לך. ידעתי בערך, אבל זה נחשב, נחשב, שבע, שבע נחשב. שלמה, זה השיר הכי טוב דרך אגב. אני מאמין. אמסלם, אמסלם, אמסלם.